ברגעים אלה ממש מתקיים בבית המשפט העליון דיון על חאן אל-אחמר, השתלטות על אדמות מדינה באזור כפר אדומים תוך פגיעה בריבונות הישראלית. יש כאן פסק דין של בית המשפט לפנות את המקום הזה, להעביר אותו למקום מוסדר. אנחנו דורשים בית המשפט לאכוף את קיום הפסק הזה, לפנות אותה מפה ולהחזיר את הריבונות הישראלית לאזור הזה ומהר.